שלום רב. לפני כ-13 מיליארד ו-800 מיליון שנה אירע המפץ הגדול. מנקודה סינגולרית אחת שבה התרכז כל היקום הידוע לנו, החלה התפשטות, כאשר לאחר מכן, לפי דעת הפיזיקאים, הייתה תקופה של חושך ביקום, כאשר האטומים נוצרו והחלו להיווצר הכוכבים, הפציע האור. זהו ההסבר המדעי המקובל לתחילתו של האור. האמונה האוניברסלית כוללת בחובה גם את המחשבה המדעית, גם את המחשבה המוסרית וגם את המחשבה האמונית הנעלה האוניברסלית המופתית. וכשאנחנו מתבוננים בטקסט המכונן, בתורה, כן? בתורה, בפרק הראשון, אנחנו רואים דברים די דומים, כן? בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, ובתחילה הארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, כן? ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, ואז קורה אירוע, לפי הכתוב, אירוע מכונן, והוא ויאמר אלוהים. אנחנו יודעים קודם שיש רוח אלוהים שהיא מרחפת על פני המים, ודיברתי על כך קודם. מדובר בה מבחינה אמונית תבונית בתבונה הנעלה, והיא אינה נמצאת במגע עם החומר ועם הרוח ביקום, מה שנקרא, כן? ואז קורה אירוע מכונן שהצית את הדמיונות ואת הלבבות של רבים באנושות, כן? ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. והדתות המונותאיסטיות הסובייקטיביות התבוננו כל אחת בצורה שונה על ספירת הזמנים. ואנחנו כאן מדברים בעצם בהתבוננות של אור של זמן, לאחר מכן האור נקרא יום וכדומה, כן? אצל היהדות היה ויכוח בין רבי יהושע לרבי אליעזר, מבריאת העולם כביכול, כן? ורבי יהושע סבר שמדובר באיזשהו חודש מרץ לפי הספירה הנוצרית, כן? בשנת כ-3760 או 61 לפני הספירה, ורבי אליעזר סבר שמדובר בחודש ספטמבר, שנת 3761 או 60 לפני הספירה, ולפי כך החלה הספירה המקובלת ביהדות, כאשר השנה היא עכשיו שנת תשפ"ד, כן? באמת אנחנו נמצאים מיד לאחר ראש השנה של שנת תשפ"ד, מה שנקרא. אבל כשאנחנו מתבוננים בתורה, כשאנחנו מתבוננים בתנ"ך, אין שום זכר לסוג הזה של הספירה מראשית בריאת העולם, כלמעלה מ-5,000 שנה וכדומה, וודאי שכשאנחנו מסתכלים מבחינה רציונלית על תחילת היקום, על המפץ הגדול, אנחנו יודעים שהספירה הזו היא לא נכונה, כן. אנחנו רואים ספירות שונות במסגרת המקרא, כן, ספירה מיציאת מצרים, ספירה לפי איזה שופט, ספירה לפי מלך וכדומה, אבל אנחנו לא רואים שום ספירה כוללת, שום ספירה אוניברסלית, והספירה האוניברסלית שמוצגת לנו ביהדות היא, כפי שאנחנו יודעים, ספירה לא נכונה מבחינה רציונלית, מבחינה מדעית. ולעומת זאת הנוצרים סופרים הולדת ישו, כן? והספירה הזו היא ספירה שמקובלת היום בכל העולם, ואילו המוסלמים סופרים מתחילת ההיג'רה, מתחילת ההגירה של מוחמד ממכה למדינה, כלומר אנחנו בסביבות 1400-1440 שנה לפי הספירה המוסלמית. ובכן, מהבחינה הזאת, האמונה הישראלית, הרציונלית, המופתית, אומרת לדתות המונותאיסטיות, תספרו איך שאתם רוצים, אין שום בעיה. אין בין זה לבין התבוננות בטקסט, אין בין זה לבין התבוננות רציונלית מופתית, דבר וחצי דבר, מפני שהיום שאנחנו רואים בפרשת האור הוא לא יום שאפשר לספור אותו, יש לו מובנים אחרים לחלוטין, כפי שאנחנו נראה, ומובנים רציונליים, מובנים מופתיים, וכפי שאמרתי לכם קודם לכן, התנ"ך אינו אגד ספרים שנועד כדי לתת לנו איזשהו מידע מדעי או איזשהו מידע היסטורי. הוא נועד חד משמעית כדי להראות לנו איך ראוי להתחיל את עבודת האלוהים, מהו יסוד עבודת האלוהים, ואיך ראוי להמשיך משם והלאה. ישנם אותות שאנחנו רואים לכאורה, אותות אמת שקשה להבין איך קדמונים אם כתבו יכלו להבין, כלומר ראשית סוג של מפץ גדול, ראשית של חושך, ראשית של אור, אוקיי, אבל אלה לא הדברים שהטקסט הזה מבקש להראות לנו. הדברים שהטקסט הזה מבקש להראות לנו, כשאנחנו נמצאים בפרשת בראשית,
הם היסודות של ההתקדמות במסגרת המשך הטקסט לעבודת אלוהים. כן, בראשית הדברים אני כבר אומר לכם שהמשמעות של ויאמר אלוהים יהי אור היא משמעות של תבונה, והיא גם משמעות של רצון עילאי. כלומר, יש לנו מצב נתון של כאוס בחומר, יש לנו מצב נתון של חושך על פני תהום ברוח במציאות היש, והמופע הראשון של רוח אלוהים אל מול המצב הזה הוא מופע של תבונה ושל רצון. ויאמר, כאשר בתוך המילה ויאמר אנחנו רואים גם את המילה אור וגם את ההבדלה בין המצב הקודם לבין המצב הבא. והדתות המונותאיסטיות הסובייקטיביות התייחסו באופן שונה לאור, כאשר היהדות לא נדרשה באמת לניתוח ולהסבר אותה פרשה של האור, מהו באמת האור, איך אנחנו מסתכלים על האור, מה אומרת לנו הפרשה הזאת על משם והלאה. ולמעשה אנחנו רואים במשנה, בתלמוד, התבוננות באור בהקשר של מצוות מעשיות, כלומר, בהקשר של פיתוח מצוות מעשיות. כלומר, כפי שאמרתי גם בשיעורים הקודמים, אם יש לנו את שמע ישראל בספר דברים, מתי לומר את שמע ישראל בערב, מתי לומר אותם בבוקר, מתי לומר אותם בדרך, כמה פעמים לומר אותם. למשל בפסח, אם ישנו מקום שלא היה בו חמץ, אז יש צורך להתבונן בו בצורה מסוימת. אבל אם יש מקום שאנחנו יודעים שהיה בו חמץ, אז יש לקחת נר ולהתבונן היטב בכל פינה ופינה, ואיך להתבונן וכדומה, כן, כדי לבאר את החמץ לפני ליל הסדר. כן, אלה דברים שבאמת פיתחו את המחשבה, את הפלפול, את ההתבוננות בפרטים מצד אחד, וזו גדולתם, וגם שימרו את כפי שאמרתי קודם לכן, במהלך שנות הגלות של העם היהודי, את ספר הספרים, ובאמצעות אותה התבוננות, אותה הידרשות לפרטים של היומיום וכדומה. אבל מצד שני, יש איתם בעיה, מפני שהם מתבוננים באותם פרטים, דברים שלא מצויים בתורה, ובד בבד הם נדרשים לאותם פרטים לפי דעת חכמים, ולא לפי איזה מוכחות וכדומה, ועל ידי כך הם גם מפספסים את ההתבוננות המופתית, הרציונלית, האוניברסלית, בטקסט המקראי, ובהנחיות של הטקסט המקראי לעבודת האלוהים. לעומת זאת, בנצרות אנחנו רואים הידרשות לעניין האור ולעניין הסבר מהו האור, כן? ואנחנו רואים את זאת באותה פרשייה כאשר ישוע או ישו, כן, עובר מהר הזיתים לבית המקדש, מתחיל ללמד שם, ואז באים אליו הסופרים והפרושים, רוצים לנסות אותו, ואומרים לו, תשמע, יש פה אישה נואפת, לפי מצוות משה, יש לסקול אותה, מה דעתך רבי, מה יש לעשות? ואז הוא כותב משהו על הקרקע, ואומר להם, מי שלא חטא מכם, הוא הראשון שיזרוק עליה אבן, כן, מה שנקרא. ואין מישהו שלא חוטא, כן, חוץ מלטענתו הוא, ואז כולם הולכים, ובא אליו האישה, והוא שואל אותה, מי הרשיע אותך? אז היא אומרת לו, אף אחד. אז הוא אומר לה, תשמעי, אני לא מרשיע אותך, ולכי לדרכך, אבל אל תוסיפי לחטוא. כלומר, הוא יודע שהיא חטאה. כל אחד חוטא, כן, אבל בהקשר הזה, ההקשר ברור, אל תוסיפי לחטוא. ואז הוא נדרש אל הפרושים שנמצאים שם במקום, והוא אומר להם את המשפט המכונן בנצרות הבא, ואני מקריא. ישוע הוסיף לדבר אליהם ואמר, אני אור העולם. איש ההולך אחריי לא יתהלך בחושך, אלא אור החיים יהיה לו. אמרו לפרושים, אתה מעיד על עצמך, עדותך אינה נאמנה. השיב להם ישוע ואמר להם, גם אני מעיד על עצמי עדות נאמנה. מדוע הוא מעיד על עצמו עדות נאמנה? כי אצלכם מעידים בשניים, ואצלי אני מעיד וגם אבי מעיד, כן, מה שנקרא. ואז הוא למעשה מתנצח איתם וכדומה, ואומר להם שהוא יודע מאיפה הוא בא ולאן הוא הולך, והם לא יודעים מאיפה הוא בא ולאן הוא הולך. ואז הם שואלים אותו, איפה אביך? ואז הוא עונה להם, גם אותי, גם אבי אינכם מכירים, אילו הכרתם אותי, גם את אבי הייתם מכירים. ואז הוא גם אומר להם שהוא מכיר את אבי וכדומה. ואז הוא אומר להם דבר מאוד מעניין, הוא אומר להם, תראו, אם אתם תמצאו, אם אתם תוכיחו שיש בי איזשהו עוון, אז בבקשה, אבל אני אומר לכם את האמת, ולמה אתם לא מאמינים לי וכדומה וכדומה וכדומה.
ובכן, בפרשה הפנטסטית הזו אנחנו רואים מספר דברים, אבל אני מוצא לנכון להידרש קודם כל לדיון, לוויכוח, לשיחה שהייתה בין פרופסור ישעיהו ליבוביץ' בזמנו לבין פרופסור מרסל דוברה שהיה נזיר דומיניקני בישראל, גם חתם פרס ישראל, כן? ובמסגרת השיחה הזו אמר לו ולקהל פרופסור ליבוביץ' שהיהדות היא אינדיפרנטית לנצרות. כלומר, לא מעניין אותה מה אומרת הנצרות, היא אדישה למה שאומרת הנצרות, היא לא מחשיבה אותה בכלל, כן? לא, אני אומר מבחינה רעיונית, מבחינה תיאולוגית, כן? ואפשר לראות גם בעניין הזה מבחינת הפשט לכאורה, למה? כי אדם מעיד על עצמו שהוא אור העולם, כן? שהוא מכיר את מציאות אלוהים, הוא מכיר את אבי, כן? אני מכיר את אבי, הוא מכיר את מציאות אלוהים, כאשר מבחינת הפשט זה ברור שיש פה בעיה, כן? יש פה בעיה. איש לא מכיר את מציאות אלוהים. כמובן שהנצרות פתרה את זה באופן שבו ישוע הוא חלק מהאלוהות וכדומה, היה ביניהם גם ויכוח על העניין הזה, הוא חלק מהאלוהות, הוא שווה מעמד לאב ולרוח הקודש וכדומה, וכבר אמרתי שעם זה מבחינת הפשט כשלעצמו יש בעיה. ולעומת זאת אמר לו האב מרסל דוברה, תראה, אנחנו מחכים ליום שבו אל מול תורת משה תהיה התקדמות אחרת, תהיה איזשהו תיקון, כפי שאמר, אולי, אני לא זוכר אם הוא אמר את זה, אבל כפי שאמר ירמיהו, לגבי ברית חדשה, כן, עם בית ישראל ובית יהודה. ופה אני סבור שראוי לומר לפרופסור ישעיהו ליבוביץ' שזה שהיהדות היא אינדיפרנטית למי שקם לאתגר אותה, זאת בעיה, מפני שברגע שאתה לא נדרש לביקורת כלפיך, אז אתה לא מתקדם, אז אתה נשאר באיזשהו קיפאון, ואז ישנה התקדמות כתוצאה מאי ההידרשות הזו, מהאדישות הזאת, אתה למעשה מפספס, אתה הולך בדרך השגיאה, כאשר גם הצד השני הולך בדרך שגיאה, מכיוון שאין איזושהי אינטראקציה של הוכחה, של הפרחה, של הוכחה, של הפרחה. את זאת ניתן לראות במצב שאליו הגיעו שלוש הדתות המונותאיסטיות הגדולות. ובכן, מה אנחנו בעצם רואים בפרשה הזאת של האישה הנואפת ושהוא מעיד על עצמו שהוא אור העולם וכדומה, כן, שהוא מכיר את אביו וכדומה, ישו, כן? מה אנחנו רואים פה? אנחנו בעצם רואים פה איזושהי התבוננות על תורת משה, כי הם באים ואומרים לו, תשמע, משה אמר, צריך במצב הזה לסקול אותה, כן? איזושהי התבוננות מבקרת, הייתי אומר, מבקשת ללכת הלאה. וזה עניין מאוד מעניין שמן הראוי לא להיות אדיש אליו, אלא מן הראוי לחשוב עליו היטב. מדוע? מפני שהשאלה היא אם תורת משה היא סוף פסוק, והשאלה היא אם יש ללכת ממנה הלאה, או שיש להידרש אליה כאל נתון שזהו זה, איך אומרים, זהו זה והם בלתו, ומה שיש לעשות איתו הוא ללכת לפרטים לפרטי המצוות, לפרטי המנהגים וכדומה, בצורה לא מופתית, בצורה של רוב של חכמים, ובסופו של דבר גם להתנתק מתורת משה כשלעצמה. כפי שאנחנו נראה בהמשך, בין היתר ניצחוני בניי וכדומה, ולא יידרש לזה כעת. ובכן לפנינו אירוע מכונן, כלומר, משה אמר לסקול, ואני אומר לכם, אוקיי, מי שהיחיד שלא חוטא הוא זה הראשון שיסקול, ואז הם לא סוקלים, ואז הם בעצם לא מקיימים לכאורה את מה שמשה אמר, ואני אדרש לכך מה המשמעות של מה שמשה אומר, או מה שיהובה אומר למשה וכדומה, שהיא משמעות אחרת לגמרי, הן מהמשמעות הסובייקטיבית היהודית, הן מהמשמעות הסובייקטיבית הנוצרית והמוסלמית וכדומה. ומכל מקום אנחנו רואים כאן טענה שיש ללכת בדרך האמת, אלא שהוא בא ואומר, אני מתווך באיזשהו מקום, אני אור העולם, אני האמת, לכו אחריי או שתהיו בחושך. ועם העניין הזה כמובן שישנה בעיה, מפני שכפי שאנחנו רואים ב"ויאמר אלוהים יהי אור", אנחנו רואים את האור שבא מבפנים. אני לא נדרש כרגע להקשר הפיזיקלי של הסיבתיות, שלאחר אותה תקופה של 400 מיליון שנה, לאחר המפץ הגדול וכדומה. אנחנו מדברים כרגע על עבודת אלוהים. איך ראוי לעבוד את אלוהים? איך ראוי לעבוד את האמת? וראוי לעבוד את האמת מתוך אותו רעיון, אותו ניצוץ, אל מול מציאות שיש לתקן. כי כל מציאות שיש לתקן, בין אם היא מציאות בעולם היש היא מדעית, בין אם מציאות בעולם היש היא מוסרית, בין אם מציאות בעולם היש שהיא אמונית, יש לתקן אל מול החושך, אל מול הכאוס, אל מול התוהו ובוהו של המציאות הקודמת. וכל מציאות קודמת היא באיזשהו מקום תוהו ובוהו או כאוס וכדומה, כי כל מציאות קודמת, כפי שהאדם מסתכל עליה, היא מציאות של טעות, מעצם היותנו בני אדם.
ולכן המוטיב המכונן אל מול הטעות היא אותו אור, היא אותו רצון לפסוע בדרך האמת, היא אותה הכרעה לפסוע באורח תבוני שמשלבת הן את הרצון החופשי והן את התבונה הנעלה. ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. ואותו אור הוא אור שהוא בלתי נפסק, הוא אור תמידי, הוא אור שמצוי, הוא אור שהפוטנציאל לו מצוי בכל אחת ואחד מאיתנו, ולא באדם אחד או במציאות אחת שהיא איזשהו סוג של מתווך ושיש ללכת אחריה או אין ללכת אחריה. לא, האור הזה מצוי בכל אחת ואחד מאיתנו, וכפי שאומר משה בהקשר הזה, הלוואי וכל ישראל בנביאים. וכשאנחנו מתבוננים בהתבוננות של האסלאם באותו הקשר של אור, אז אנחנו רואים התבוננות אחד לאחד באותה פרשייה של האישה הנואפת ושל הטענה של ישוע, שהוא מעיד על עצמו ואלוהים מעיד עליו, כן? שהוא אור העולם, שהוא אור החיים וכדומה. וההתבוננות הזאת, בלי שנאמר בה שהתבוננות כזאת, היא ההתבוננות שמופיעה בסורת אל-נור, כלומר בבשורת, כן? בבשורת האור האסלאמית, ובמסגרתה מצוי הפסוק אולי הידוע ביותר, אולי חוץ מהעדות, כן? הפסוק אולי הידוע ביותר בקוראן, והוא פסוק האור. ובא הקוראן ואומר מה עושים עם אישה נואפת, והוא כמובן מבקש לתקן גם את היהדות לא בשני עדים אלא בארבעה עדים, וגם את הנצרות לא באני ואני ישו ואלוהים מעיד וכדומה, אלא בארבעה עדים, כן, וכדומה, לגבי אותו נעוף, לגבי אותה הרשעה. מהי אותה הרשעה? לא באמצעות תיווך, אלא באמצעות הוכחה של ארבעה עדים. ואם אין אפשרות לארבעה עדים, אז מעיד הטוען לנעוף, כן, הבעל או כדומה, הוא נשבע באלוהים 4 פעמים, ואיך אפשר להפר את השבועה הזו? האישה, זה מאוד מעניין, כי יש פה הקבלה בין האיש לבין האישה, האישה יכולה להעיד 4 פעמים שהיא לא עשתה את זה, וכמובן מי שמעיד עדות שקר אז מארת אלוהים עליו וכדומה. ואז נדרש הקוראן לאור ולהתקפה חזיתית על הטענה של ישוע שהוא אור העולם. וכך אומר פסוק האור, באמת נפלא, פסוק באמת נפלא וראוי להתבונן בו היטב היטב. אלוהים הוא מאור השמיים והארץ. אורו נמשל כשיפוע בחומה אשר בו מנורה, והמנורה בכלי זכוכית, והזכוכית תהל אור ככוכב נוגה. פרי עץ מבורך, הזית יוקד בה. איננו צומח, לא במזרח ולא במערב. שמנו מפיק אור, גם אם לא תיגע בו האש. נרו יהל על כל הנרות. ואלוהים ינחה באורו את הישר בעיניו. כך ממשיל אלוהים משלים לבני האדם, כי הוא יודע הכל. ובכן, אנחנו רואים פה התרסה ורצון לתיקון של אותה טענה של ישוע שהוא אור העולם. לא אותה אור העולם, אלא אלוהים הוא מאור העולם. ומבחינת האמונה התבונית הרציונלית, גם באמירה הזאת ישנה איזושהי בעיה. מדוע? מפני שאלוהים הוא לא רק מאור העולם, אלוהים הוא כל העולם, אלוהים הוא כל המציאות, המציאות שקדמה למציאות היש, המציאות שיצרה את מציאות היש, המציאות שכוללת את מציאות היש, וכפי שאנחנו רואים בפרשת בראשית, האור הוא שלב שלאחר בריאת העולם וכדומה. ולכן מצד אחד אותה התרסה מול ישוע, התרסה שהיא מבחינת הפשט, כן, שאפשר ודאי להבין אותה, אפשר ודאי להבין את התיקון הזה. מצד שני, יש איתה בעיה מבחינה זו שכן אלוהים יודע הכל, זה שוב איזושהי ייחוס של איזושהי תכונה לאלוהים שיש איתה בעיה, ואני אדרש לכך גם בהמשך. ומנגד, יש פה דברים באמת מאוד מעניינים, והפסוק הזה הפך להיות באמת אחד הפסוקים המכוננים של הקוראן, שמשמש גם את המיסטיקה המוסלמית וכדומה, וכפי שאמרתי, הדרך הנכונה בפסיעה באמת היא באורח מופתי, של הוכחה, של הפרחה, באורח רציונלי, באורח אמוני מופתי, באורח ישראלי, לא באורח מיסטי, לא באורח ניחושי וכדומה, ונדרש לכך פעם אחר פעם גם בהמשך הדברים. אבל מנגד אנחנו רואים פה משהו מאוד מעניין, כלומר אותה הצבה של האור בחומה, וזה מאוד מזכיר את מה שאמרתי בעניין הגבול, בעניין רוח אלוהים
שהיא היסוד הכללי הראשון שאנחנו רואים מבחינת יהובה אלוהים, של הגבול בין המציאות שקדמה למציאות היש לבין מציאות היש, שהוא הגבול שרק אליו אפשר להידרש מצד מציאות היש ולא מהצד השני, מה שנקרא, כן? ואותו פסוק אור נפלא שבא ואומר, כן, אלוהים מציב מנורה בתוך החומה, כן? שהיא לא מוארת בגלל איזשהו שמן, בגלל איזשהו עניין סיבתי, שזה מתקשר גם להיבט ההתבוננות הרעיונית, האמונית-תבונית מול ההתבוננות הפיזיקלית, שלמעשה כוללת ההתבוננות הפיזיקלית, כן? אבל התבוננות אחרת, כוללת יותר, גם לא רק לגבי המצוי, אלא גם לגבי הראוי, כפי שאנחנו נראה גם בהמשך הדברים. וזהו אור שמאיר בלי אש, זהו אור שמאיר בלי שמן, זהו אור שהוא אור כשלעצמו. אכן, זהו האור שבתוך מחשבת האדם האמוני, תבוני, בתוך מחשבת האדם המתעלה אל מול המציאות, אל מול החושך, אל מול הכאוס, באורח של רעיון, באורח של התמודדות רצונית, רעיונית, נעלה, התמודדות אמונית תבונית, התמודדות ישראלית. ומוטיב האור שימש באמת לכמה מההתעלויות הגדולות בהיסטוריה בתולדות האנושות. בין היתר אנחנו יודעים שאחד נשיאי הבודהיזם, הפגת הסבל, כן, הוא ההארה, הנירוונה, שזה מזכיר באמת את ההקשר של האור שבא מבפנים, אם כי הוא בא באמצעים חיצוניים מסוימים, חיצוניים פנימיים מסוימים, והוא לא בא כדי לתקן את החושך מבחוץ, או את הכאוס, או את אי הסדר בחומר או ברוח, אלא הוא בא כדי להפיג את הסבל, וכאן יש הבדל גדול מאוד אל מול האמונה האוניברסלית, אל מול האמונה הישראלית. ומנגד אנחנו יודעים שאחד מיסודות הפיזיקה המודרנית, פריצת הדרך של הפיזיקה המודרנית, של המדע המודרני, הוא בהתבוננות של אלברט איינשטיין על האור, על מהירות האור, על תורת היחסות וכדומה. והייתי מפנה בשלב הזה למספר התייחסויות בתרבות הפופולרית במאה ה-20 לסוגיית האור, שהן התבוננויות מאוד מעניינות, שאני חושב שאפשר לראות שתפסו את האסנס, את המהות של אותו פסוק נפלא, שבאמת הצית את לבבות וגם את הרגשות וגם את השכל של רבים רבים באנושות. ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. ההתייחסות הראשונה שאני נדרש אליה היא במסגרת סרט נפלא בשם 10 הדיברות, סרטו של ססיל בי דה מיל, בכיכובו של צ'רלטון הסטון וגם אחרים, אן בקסטר ואדוארד רובינסון ואחרים, כן? ובתחילת הסרט הזה הוא מציג את הפצעת האור עם אותו פסוק נפלא, ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. וההתייחסות השנייה שאני מבקש להידרש אליה היא התייחסות של הביטלס בשירם הנפלא Let It Be. וכך בין היתר נאמר בשיר הבאמת נפלא הזה, ששוב תופס היטב את עיקר הדברים שלפניכם מבחינה רציונלית, מבחינה מופתית, מבחינה ישראלית. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. והנה יש פה הפניה אל הנצרות כמובן, Mother Mary, כן, אמו של ישוע, אמו של ישו, ותפיסה של, באותו זמן של משבר, נאמרים דברי חוכמה. ומה נאמר שם בין היתר? And when the broken heart people living in the world agree, there will be an answer, let it be. ואכן, האור הוא ראשית התשובה. האור הוא ראשית התשובה אל מול הטעות הקודמת, אל מול הכאוס, אל מול הבלגן, אל מול התוהו ובוהו, אל מול החושך של הטעות בכל המישורים, של הטעות הקודמת בכל המישורים, כאשר אותו אור הוא אור תבוני, מופתי, אוניברסלי, בכל המישורים. ואז הוא מתייחס ישירות לאור. And when the night is cloudy, there is still a light that shines on me. Shine until tomorrow. Let it be. Let it be, let it be. There will be an answer. Let it be. מילים יוצאות מן הכלל שפשוט תופסות את העניין, איך אומרים, באסנס שלו, ביסוד שלו.
ושיר נפלא אחר מההוויה הישראלית, מההוויה של משבר, מההוויה של מלחמת יום הכיפורים הקשה בשנת 1973, הוא שירה הנפלא של נעמי שמר, שנכתב על רקע אותו שיר Let It Be של הביטלס, ושם נאמר בין היתר: עוד יש מפרש לבן באופק מול ענן שחור כבד, כל שנבקש לו יהי. ואם בחלונות הערב אור נרות החג רועד, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי. כל שנבקש לו יהי. ושוב, יש כאן תפיסה פנטסטית של הדברים. החושך והאור, והאור נמצא מבפנים. מבחינת האמונה התבונית, האור נמצא מבפנים, והאור הוא ראשית פסיעת הדרך. והעניין הזה מזכיר לי מלומד נפלא בהוויה הישראלית, היסטוריון מצוין בשם פרופסור מיכאל הר-סגור. ופרופסור מיכאל הר-סגור, כשהוא בשנת 1949 עלה עם קבוצה חלוצית להקים קיבוץ בישראל, והוא נתן לקיבוץ הזה שמו, ושמו הוא זיקים. ומדוע? מפני שבמאה ה-19, בשנות ה-20 של המאה ה-19, אירע אירוע בשם מהפכת הדקבריסטים ברוסיה. כאשר אצילים ואנשי צבא קמו מול הצאר ניקולאי הראשון, הצאר החדש ניקולאי הראשון, שהחליט ללכת בצורה אבסולוטית חמורה, כאשר כבר היו רעיונות הנאורות, בוודאי המהפכה הצרפתית עם נפוליאון, זה לאחר מלחמות נפוליאון וכדומה, והם התמרדו מולו במרד שנכשל, ולאחר מכן ראשיהם הוצאו להורג וכדומה. אבל מה שמעניין פה הוא מכתב ששלח להם המשורר הלאומי של רוסיה, אלכסנדר פושקין. ובמכתב הזה נאמר בין היתר, מזיקים תצא להבה. והעניין הזה של מזיקים תצא להבה, וגם אותה מהפכה שנכשלה, היא השפיעה לאחר מכן גם על השינויים והמהפכות שהיו לאחר מכן, המהפכה הקומוניסטית בראשיתה וכדומה, מה שקרה אחרי זה נידרש בהמשך. ועל סמך אותו מכתב של אלכסנדר פושקין לדקבריסטים, מזיקים תצא להבה, קרא פרופסור מיכאל הר-סגור לקיבוץ שהקים הוא וחבריו בשם זיקים. כי מזיקים תצא להבה. האור הוא ראשית הדרך, האור שבא מבפנים. אותה הכרעה רצונית תבונית, שהיא הכרעה של אור אל מול החושך, ולא בכדי אותה תקופת השכלה נפלאה שהביאה לאדם את ערכי היסוד של החירות, של השוויון, של הקניין וכדומה, ובהשקפות שונות, ואני גם אדרש לזה בהמשך, לא בכדי היא נקראה הנאורות, the enlightenment. מפני שאל מול החושך, אל מול הכאוס, גם במדע, גם במוסר, גם באמונה, הצעד הראשון שמנחה אותנו התורה שיש לפסוע בו, והוא צעד שנכון לכל זמן וזמן, הוא הצעד שמתחיל אצלנו מבפנים, הוא הצעד של ההכרעה הרצונית הנעלה, לפסוע באורח תבוני נעלה, באורח תבוני אמוני נעלה, באורח הישראלי. תודה.